Platform by QR 266 Doha, passenger Scar Embladu, I repeat, Scar Embladu, Scotland Star, Gate 25. Thank you.
May I have your attention, please? This is the last and final call for Qatar Airways flight number QR266 to Doha. Last remaining passengers, please proceed immediately to gate 25 as the gate is now closing. Την προσοχή σας παρακαλούμε τελευταίοι επιβάτες που ταξιδεύουν με Qatar Airways, αριθμός πτήσης QR266 με προορισμό την Doha. Προσοχή παρακαλείτε οι τελευταίοι επιβάτες που ταξιδεύουν με πτήση της Aegean, αριθμός πτήσης Α3.
Dante, I see it! I see it! Quick! Airways by number BA665 Kilometro, passenger Abdallah is kindly requested to call the staff again on the 22. Thank you. Another one taking off. What is it? שלום ואחר הצהריים טובים, ברוכים הבאים בטיסת ישראל חזרה לישראל למען התעופה בן-גוריון. שימו לב, אתם מתבקשים לשבת במושבים בדיוק כשם שקיבלתם בקרקע, מעבר לכל מושב אחר רק באישור אנשי הצוות ולאחר המראה. מושבים בשורות מעברי חירום ובשורות... אני מנסה לחזור על הסיפור, אני רוצה להקשיב לי. קיצר, לא רוצה לספר לך, לא מספר לי לפה, גם אם אני מנצל את הדרך, הוא אפילו לא מקשיב לי. А это-то договор. Когда ты мне говоришь, что
לא ייכנס, הגלגלים לא ייכנסו. יש מסתמכים, יש שם חזר. Oxygen mask is dropped on the panel above you. On the mask, cover your mouth and nose and pull the strap over your head. Pray for your and assist children. Continue to wear the mask until the device may remember that it is no longer needed. חגורת הצלה נמצאת בנרתיק מתחת לכל מושב. תינתן הוראה מהצוות להוציא את החגורה, לפתוח ולהעביר את הראש בפתח המיועד לכך. יש להדליק את רצועת המותן. את החגורה יש לנפח רק ביציאה מהמטוס על ידי משיכה חזקה שלו שניתן זמן או על ידי ניפוח מהצינורית. הפנס נמצא בחלקה העליון ויופעל בעת מגע עם מים לאחר משיכת הטיסה מהסוללה. תודה על ההקשבה וטיסה נעימה. A life vest is located in a pouch under each seat. Only when instructed by the crew, take out the vest. Open and slip it over your head. Tighten the vest around your waist. Info the vest only takes by pulling the red tab or by blowing it at you. A water-activated light is located at the top of the vest and will be activated in water after pulling the trigger from the battery. Thank you very much, and have a pleasant flight.
לשבת לקראת המראה, תודה. שהבין איך לי בסינגל כהן ואתכם בקבינה, הצוות שלנו בשלב של אייל שכבר יוצאים את עצמו ביחד עם קריסטינה אורנר וינאי. אנחנו לגמרי מוכנים ליציאה, מחכים לזמן היציאה שלנו שהוא כדקה מעכשיו, ואז נמרים מפה מסלול 04 בלרנקה. אנחנו צפינו לחיות בתל אביב 50 דקות פחות או יותר אחרי ההמראה, מזג אוויר בסך הכל צפוי להיות יציב ונוח. נתראה אחריכם ולנו שיהיה טיסה שקטה ורגועה, ונאחל לכולנו ימים שקטים ורגועים יותר. תודה. צוות, נא לשבת להמראה.
רצפת המטוס. תשומת לב מיוחדת להורים וילדים, במידה ופתחתם שקיות אוכל למיניהם חטיפים. אנחנו מאוד מבקשים לא לזרוק דבר על הרצפה ולאחסן את הפסולת בשקיות הנייר הכתומות שבכיס המושב. לקראת הנחיתה נעבור ונאסוף את כל הפסולת שברשותכם. כשלעצמכם כעישון אסור, כולל סיגריה אלקטרונית. נושא שתפיס מעשן יוקע בנחיתה על ידי המשטרה, צפוי לקנס גבוה והעמדה לדין. נקטו משנה זהירות בפתיחת אחסון מחשש לנפילת חפצים. בעוד זמן קצר נצא למעבר נציע לכם מים קרים. הצוות כולו עומד לשירותכם ובטיחותכם ומאחל לכם טיסה נעימה ובטוחה. The passengers, seatbelt signs have been switched off. However, we suggest to remain fastened while seated during the flight. Restore always to be have between the back sounds open in front of you. Toward landing will come by the island collect always to be have. גם עדיין אבל זה לא... שיודעים גם שניתן לזה עדיין זה גם רואה מה היה? שומעים את המשמעות? ג'אמבו זה שני קומות? יופי, מה יש? שני קומות קומות כן, לא יודעת. כן, אבל לא יודעים לדבר איתו. אני כבר פעם
צוות נא לשבת לקראת נחיתה התורה. סימודים, ברוכים הבאים לישראל, קצת המחת פנימה לתקופה בן גוריון, השעה 3:13 אחר הצהריים, ומבקשים להישאר יושבים וחגורים בחגורת הבטיחות עד לעצירתו המוחלטת והסופית של המטוס ברחבת החניה. כיבוי המנועים לחיווי השלטים אמורים להידוק החגורות. אנא זכרו לקחת עמכם את כל חפציכם האישיים. אנא פיתחו את התאים שמעל ראשיכם בזהירות כדי למנוע נטילת חפצים. לכם מבקשים לא לעשן על יציאתכם את בניין הטרמינל. בשם חברת ישראל, הטייסים והצוות מודים לכולכם על טיסתם, אנו מאחלים לכולנו המשך יום טוב ושקט. תודה, שלום ולהתראות. Hey passengers, welcome to Israel. We've just landed at Ben Gurion Airport. We're at the local time. It's 13 minutes past 3 p.m. and the temperature outside is 59 degrees centigrade. We're kindly request to remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to complete stop and the fasten seatbelt signs have been turned off. Please remember to take all your personal belongings with you and be careful when opening your overhead compartments to prevent items from falling out. Please refrain from smoking in the terminal. On behalf of Israel Airlines, our pilots and cabin crew, I'd like to thank you for flying with us. So, and continuous great and quiet day. Thank you. בערב? גם למטה שהוא יעצור